למה התחייבתם? למתי? השתגעתם? אין סיכוי. מה, אתה ילד? אין חופשות, אין אירועי רווחה, צריך לבטל את אירו קידס, אין ברירה. זה מה שצריך לעשות. נועם, שומע? מה זה מוכר את באירונאוטיקס? כן, אבא שלי מתקנתן לקייטנה, אבל תשמע, הולכים לבטל את ימי הכיף. מה? כולם? טימס, עכשיו! אתם לא יודעים כמה סידורים אצלי בשישי. הבריאות לא עובד. לא מוסר, אין כסף. זה עניין של קובלנטים. וואו, איזה מרשים, התקבלת. שלום, אני צריכה שתתקנו לי את זה. וואו, זה תיקון רציני, וגם יש לנו פה עומס. זה לא בתיעדוף שלנו. רגע, את לא חדשה בכלל. איפה הבורקסים? זרית, יוצאת לקווים! אי אפשר ככה, הכל פה באגי. שקו. דבר מחר ועד יומיים. המטוס יטוס, אני מקווה שהוא ינחת. יש! נפתח הלאונג'! חייב לזוז חברים, ביי! ובכלל אין לי שום באפי. מה זה? תתבייש לך. בושה. איזו התנהגות זאת? בגללך נפסיד את האירו קידס. שקט! תתאפסו על עצמכם. מה, אתם מבוגרים? שכחתם שאנחנו פועלים למען ביטחון המדינה? רק אם נעבוד ביחד, יהיה לנו גם מל"ט וגם אירו-קידס. מי זאת? נו, היא קומטק, את החברת בת שלנו. ליאור! Go live! כן, בבקשה. הפריוריטי עובד מצוין. בהצלחת טייסת, כולנו סומכים עליך. וואי, איזה קטע. איך סיימנו את זה פחות ביום עבודה? כן, צודקת, אז למה אבא שלי מגיע כל כך מאוחר מהעבודה?